שפע החיים בכדור הארץ מבטיח את יציבות המערכות הטבעיות ואת המשך תמיכתן בחיינו כאן. הפגיעה בבתי גידול גורמת לאובדן השפע ולהכחדת מינים, ועל כן הדרך הנכונה להבטיח את המשך התמיכה בחיים שלנו היא להמיר שטחים שופעי חיים לשמורות טבע. ארגון טיים, This is my earth, הוקם על ידי פרופסור אורי שיינס מאוניברסיטת חיפה אורנים, פרופסור אלון טל מאוניברסיטת תל אביב, וצוות מדענים ומנהיגי סביבה מכל העולם. ביחד איתם, מערך של מורים, מדריכים ומתנדבים מביאים את טיים למערכות החינוך. אנחנו הורסים את היערות בכדור הארץ בקצב של בערך מגרש כדורגל כל שנייה. וזה גרם לי להפסיק לישון בלילה ולהחליט שצריך לעשות משהו אחר ממה שאנחנו עושים. טיים הינו יוזמה בינלאומית המציעה אסטרטגיה חדשה ופונה לציבור בעולם מתוך כוונה לעורר אותו לשמירה על הטבע. הארגון מבוסס על מדענים ומתנדבים שבוחרים בצורה דמוקרטית ושוויונית אזורים בעלי מגוון ביולוגי עשיר, ופועלים יחדיו באזורים אלו כדי לרכוש שטחי אדמה מידיים פרטיות. לאחר הרכישה, הארגון משמר את השטחים בשיתוף פעולה עם האוכלוסייה ועמותות מקומיות. מה שטיים אומר, איפה יש אזורים שבהם יש מינים תחת לחץ הכחדה? יותר גבוה. כחלק מפעילות טיים בישראל, מורים ומתנדבים בארגון פועלים להגברת מודעות בקרב ילדים, דור העתיד של המדינה. הילדים הם הדור הבא. להם אנחנו מורישים את ההרס הגדול שאנחנו גורמים עכשיו, ועליהם תהיה המטלה כדי להגן על כדור הארץ. בבית הספר ביאליק שביישוב יבנה מעוררים את הילדים ללקיחת אחריות ומעורבות בהצלת כדור הארץ באמצעות מערכי השיעור של ארגון טיים. הפרויקט נתן לי לראות את בעלי חיים בצורה אחרת. התחלתי יותר להכיר חיות שאני לא הכרתי מלפני הפרויקט הזה. יש אנשים שלא כל כך מתחברים לבעלי החיים, זורקים, לא אכפת להם מהסביבה. אנחנו רוצים להציל חיות. ארגון טיים מציע לציבור הרחב להצטרף אליו תמורת דמי חבר שנתיים בעלות מינימלית של דולר אחד לשנה. 100% מדמי החבר מיועדים לרכישת אדמות באזורים רגישים לטובת הצלה של מיני בעלי חיים וצמחים בסכנת הכחדה. אחת הדרכים להגברת המודעות של המבוגרים נעשית דרך תרומת הילדים. בפועל אנחנו נותנים לילדים לבחור בין שטחים שהם רוצים לשמור עליהם. אנחנו נותנים להם לתרום כמה שהם רוצים, כל אחד לפי יכולתו, וכל תרומה כזאת מביאה אותם קרוב יותר ליעד של הצלת השטחים והצלת מינים בסכנת הכחדה. הצבעתי. הצבעת? כל הכבוד. בעתיד הקרוב אנחנו רוצים להיכנס לכל מוסדות החינוך בארץ ובעולם, וברחוק יותר אנחנו רוצים לסחוף את העולם, אנחנו רוצים לסחוף מיליונים מכל היבשות, שכולם יתאחדו יחד להציל את הכדור, הן מבחינת הגנה על המינים בסכנת הכחדה, והן מבחינת ההתחממות הגלובלית.